שלום לכם צופים יקרים. בליל הסדר נשב ונקיים את המצווה והגעת לבנך ביום ההוא לאמור. ישנו ציווי נוסף, ולמען תספר באוזני בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותם אשר שמתי בם וידעתם כי אני השם. וכאן נשאלת השאלה, ולמען תספר באוזני בנך, שואל מרן רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה, וכי רק באוזן מספרים? ולמען תספר באוזני בנך? האם אני מספר באוזן, האם האבא מתקרב לאוזנו של הבן ונכנס ככה ולוחש לו לתוך האוזן את הסיפור? לא. אז מה זה ולמען תספר באוזני בנך? אני לא יודע שהילד שומע באוזניים. ולמען תספר לבנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותם אשר שמתי בם וידעתם כי אני השם. מה זה ולמען תספר באוזני בנך? הרי אין מילה מיותרת בתורה. אין אות מיותרת בתורה. רבי עקיבא היה דורש תילי תילים של הלכות על קוצו של יוד. אז מה זה מילה שלמה? ולמען תספר באוזני בנך מיותרת. שאלה נוספת שואל מרן רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק קדוש לברכה על העניין הזה. ולמען תספר באוזני בנך? אנחנו נצטווינו ושיננתם לבניך ודיברת בם. ושיננתם לבניך. כאן ולמען תספר באוזני בנך? האם הסיפור הוא רק באוזניים של הבן? מה, למה לא כתוב ולמען תספר באוזני בניך? כל הבנים צריכים לשמוע את סיפור יציאת מצרים. עונה מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, תירוץ מדהים ביותר, כלל חינוכי, כלל גדול בחינוך. הוא מביא משל ואומר, אם נחלק וניתן למספר אנשים מכשירי קשר, שני אנשים מדברים במכשיר קשר, ואנחנו נכוון אחד בגל 17 ואחד בגל 18. האם יהיה קשר ביניהם? לא, אין שום קשר. זה בגל 17 וזה בגל 18. האוזן לא שומעת, האוזן לא קולטת כי לא מדובר באותו התדר. רבותיי, כאשר רוצים לדבר ולספר את סיפור יציאת מצרים, כאשר רוצים להעביר מסרים חינוכיים, צריכים לדעת שאין מושג להעביר הוראה כוללת לכל הילדים בבית. כי כשם שפרצופיהם שונים ודעותיהם שונות, כך גם ההבנה שלהם שונה. אנחנו יודעים שכאשר נשב לליל הסדר, כל ילד וילד על פי גילו יקבל את המאכלים. הילד התינוק יקבל את המטרנה. ילד קצת יותר גדול יקבל את התפוח אדמה והביצה המרוסקים. אבל הילדים הגדולים יקבלו את האוכל ויסתדרו עם זה בפני עצמם. כך זה באוכל הגשמי, ובוודאי זה כך גם באוכל הרוחני. אם אנחנו רוצים להעביר מסר לילדים, אנחנו צריכים לבדוק, ולמען תספר באוזני, האם האוזן הזו קולטת את התדר עליה אתה מדבר? האם ההוראה שאמרת באופן כללי בבית, האם כולם קלטו את המסר? אי אפשר להעביר מסר אחד לכולם, באותו תדר, באותה רמה, ולומר, יצאתי ידי חובה. ואם נתבונן יותר נראה, ולמען תספר באוזני בנך. יושבים להם תלמידי חכמים, בחורי ישיבות, בשולחן ליל הסדר, והאב אומר וורטים, ורעיונות מוסריים, ודברים נשגבים, וממש ממש מתוקים מדבש ונופת צופים. אבל יושבים להם אותם הילדים הקטנים, ושומעים, וזה לא נקלט. ולא מבינים על מה אבא מדבר. שומעים כאן רבי אליעזר, כמה טובה ומכופלת, שרים מה נשתנה, ואיש העמדה, הכל טוב ויפה. אבל הם לא קולטים את המסר כי אין כאן סיפור. באה התורה ואומרת, ולמען תספר באוזני בנך. רבותיי, את עניין יציאת מצרים צריך להתחיל בסיפור. לספר בצורה סיפורית, בצורה שכולם יבינו. גם הגדול וגם הקטן, בסיפור אפשר לרתק את כולם. בהמשך ההגדה אנחנו אומרים, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. וכאן אנחנו יודעים לשאול, ישנה שאלה, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. למה צריך להתחיל ולמנות לי אותם? כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. מה זה אחד חכם, אחד תם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול? ויותר מכך, האם זוהי דרך הספירה? האם ככה סופרים?
הרי גם ביום כיפור, כשאני רוצה לספור אחד, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אני מזכיר, אחת, שתיים. למה כאן כשאני סופר, אני אומר, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו ידע לשאול. אחד רשע, אחד חכם, שני רשע, שלישי וכולי. גם כאן יש יסוד חינוכי גדול מאוד, רבותיי. לעתים אנחנו חושבים שאנחנו הצלחנו לחנך רק את החכם. ואנחנו מתייאשים מהרשע ומתייאשים מהתם, מתייאשים משאינו יודע לשאול. באה התורה ואומרת לנו, באה להגדה, באה כאן ונותן לנו תורת חינוך. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. גם אם אתה מתעסק עם הרשע, ואתה חושב שאין לך שום יכולת להוציא ממנו את הטוב, כי הוא רשע, זו טעות. אחד, הוא ייחודי. יש לו ייחודיות מאוד גדולה. רק תמצא את הייחודיות שלו. אבל השם טוב אומר שאין אדם שאין לו ייחודיות, כי אם לא היה לו ייחודיות, אז הקדוש ברוך הוא לא היה בורא אותו. כל אדם ואדם יש לו ייחודיות בבריאה, וכל אדם יש לו שליחות, ומטרתנו כהורים, לפחות אנחנו כהורים, למצוא את הטוב בכל בן ובן. אז גם אם הבן רשע, אנחנו נחפש את הטוב שבו. הנה, בואו ניקח עשיו הרשע. היה לו טוב? בוודאי. היה לו כיבוד הורים. אז אם עשיו הרשע היה לו כיבוד הורים, בוודאי שכל רשע בבני ישראל, שהרי רשעים שבהם מלאים מצוות כרימון, יש במה להתאפס. ומהנקודה הטובה, אם אנחנו נתמקד בנקודה הטובה, ואנחנו נשבח עוד ועוד, הילד יקלוט שהוא שווה משהו. ומהדבר המיוחד הזה, מהאחד, מהדבר המיוחד שבו, הוא ימשיך הלאה ויעלה הלאה, ונצליח לגדל דור ישרים מבורך, הולכים בדרך התורה והמצוות. ונסיים בסיפור, בסיפור מרתק, שאנחנו נדע עד כמה גודל, אהבת תורה, יש לאנשים בימינו. בכל פנים מהירות בירושלים, ישנו אדם שקוראים לו רבי אברהם, עזקים, אם אני לא טועה זה שם משפחתו. רבי אברהם חלה לפני מספר שנים באלצהיימר. אלצהיימר, כידוע לכם, זו מחלה של שכחה, שלאט לאט האדם שוכח את סביבתו, שוכח את קרוביו, שוכח את בני משפחתו, ולא מכיר אף אחד. רבי אברהם 3 שנים חולה באלצהיימר. והנה נכדתו, שרלה, הגיעה את דודים קלה, והתארסה בשעה טובה ומוצלחת והולכת להקים בית נאמן בישראל. והנה, לקראת החתונה, האבא, הבן של רבי אברהם, החליט שהוא רוצה שהאבא, הסבא, יהנה מהחתונה. שהוא לא יגיע שם כבול עץ, יישב, וכולם יבואו וירחמו עליו. ומה גם שהוא רוצה לתת לו, שיהנה מהחתונה של נכדתו הגדולה, שרלה. מבררים ויוצאים לדרך, ישנה תרופה. תרופה לאלצהיימר, שניתנת פעם ב, תרופה מאוד מאוד יקרה, אבל מי שלוקח את התרופה הזו, חוזרת לו הצלילות ל-12 שעות בלבד. הבן לוקח את האבא, רבי אברהם, לרופא, עושים בדיקות, ואכן התרופה מתאימה. הוא רוכש את התרופה, וביום החתונה, בשעה 12 בצהריים, רבי אברהם מקבל את התרופה, וראו זה פלא, 12:40, הוא חוזר לצלילות שלו. יושב רבי אברהם ומסתכל ימינה ושמאלה, והוא רואה שהוא מכיר את כולם, והוא שואל, איפה הייתי במשך התקופה האחרונה? מה פספסתי? ואז מסבירים לו, אבא, אתה חולה באלצהיימר. אני חולה באלצהיימר. והוא מבין כרגע, הוא צלול, והוא יודע את כל המשמעות שיש למחלה הזו. ואז הוא שואל, אז איך זה שאני כאן איתכם עכשיו? צלול, ומבין את כל ההלך רוח שקורה בבית. מסביר לו הבן, אבא, הערב בשעה טובה ומוצלחת, שרה לנכדתך מקימה בית בישראל. איזה שמחה, שרה למקימה בית בישראל. וכן אבא, ואנחנו רצינו שאתה תהיה איתנו ותשמח איתנו. והתרופה שניתנה לך היא ל-12 שעות. קוראים לסרלה, וסרלה נכנסת, וחיבוקים, ונשיקות, וסבא כל כך שמח, וסרלה שמחה שסבא מגיע לחתונה, כשהוא צלול, ויוכל ליהנות מהחתונה, ולומר שלום לכולם, ולברך את כולם, והשמחה תהיה מושלמת. אבל אז קורה דבר מדהים.
רבי אברהם, הסבא, אומר לסרלה, יש לי בקשה ממך. אני יודע שהבקשה שאני אבקש ממך היא בקשה מאוד קשה, אבל אני מבקש, אם את אוהבת אותי, תתני לי את המתנה הזו. סרלה שומעת את סבא, אחרי 3 שנים שלא דיבר איתה, מבקש ממנה מתנה ביום החתונה, אמרה כנראה סבא רוצה ברכה. סבא רוצה אולי משהו, כן, בשמחה סבא, מה שאתה רוצה. אומר רבי אברהם לנכדתו האהובה סרלה, סרלה, אמרתם שאני אהיה צלול 12 שעות, כבר עבר חצי שעה, 11 וחצי שעות נותרו. אני מזה 3 שנים לא פתחתי דף גמרא, לא קראתי שורה של גמרא מחמת מחלתי. אני מבקש ומתחנן. אני יודע שהוצאתם כסף כדי שאני אשב בחתונה ואשמח אותך. אבל מה שווים חיי העולם הזה? אני רוצה חיי העולם הבא. אם יש לי 11 וחצי שעות שאני אוכל לשבת וללמוד תורה, תני לי אותם במקום לשבת באולם ולחייך לאנשים ולאכול. כנגד בקשה כזו, אי אפשר לעמוד ריקם. שמע הנכדה סרלה, שמע הבן, ההתרגשות הייתה גדולה, היו שמה בכיות ודמעות, אבל ידעו שאם רבי אברהם, אם הסבא מבקש בקשה כזו, הרי זו בקשה אמיתית, בוודאי שניתן לו אותה. מאותו רגע שנאמר לו כן, רבי אברהם עזב את הכל, ניגש לספרייה, הוציא גמרא וישב ולמד. האורחים, המשפחה, כולם הלכו לחתונה, והוא נשאר עם המטפל שלו, העובד הזר שטיפל בו במשך 3 שנים האחרונות. בשעה 1:30 הם מגיעים הביתה, והם רואים את רבי אברהם רחון על הספר, ומספר העובד הזר, שמאותו רגע שהוא לקח את הספר, עד עכשיו מלבד לצאת להתפנות, לשתות מעט מים, לא עזב רבי אברהם בשם במשך 11 וחצי שעות, את דף הגמרא. ב-14:45 כבר החלה הצילות שלו קצת לרדת, ולאט לאט חזר למחלתו. הסיפור הזה מלמד אותנו הרבה. הסיפור הזה, סיפור בין ימינו, נותן לנו מוסר השכל גדול, להאריך את הזמן, להאריך את צילות הדעת שיש לנו, ולנצל כל דקה ללימוד תורה, ואם אנחנו נעשה כך, הילדים שלנו יראו אותנו עוסקים בתורה ובמצוות, גם הם ירצו לעשות את אותו דבר, ונמצאנו מרוויחים 2 דברים. גם לעצמנו חיי עולם הבא, וגם לילדים שלנו. שיהיה לנו פסח כשר ושמח.